עובד? עובד? זה באמת מה שצריך בשביל הקול שלי, שאני ישמעו אותי עוד יותר. זה עובד? כן. כמה מילים למיקרופון. אם אתה לא מרוצה מהם, יש לי מילים אחרות, רק תגיד. בוא, תתחיל ממשימות יותר פשוטות. עד שהמורים בישראל, הכישורים המתמטיים שלהם מאוד נמוכים. אוקיי, בסדר, ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים לערב לרגל השקת ספרו של חברנו ניסים ברכה, לחיות, לחוות, לזכור, לספר, שיצא בשנה שעברה בעיצומו של משבר הקורונה. לפני שנתחיל, שתי הודעות לקראת השבוע הקרוב. קודם כל נעדכן שביום שבת הקרוב תתקיים הפגנת תמיכה בסרבן הגיוס ערן אביב מחוץ לכלא נווה צדק, לא פחות ולא יותר. הציבור מוזמן. תתקיים בשעה 5 מול כלא 10 ביום שבת. ביום שלישי הקרוב כאן בגדה השמאלית בתל אביב ישיבה ציבורית לסיכום פעילות סניף חדש תל אביב בשנה האחרונה. אספה שתתקיים בנוכחותו והשתתפותו של חברנו דוב חנין. נשמח לראות את כולכם. ניסים ברכה, למי שלא מכיר, בקצרה. בכל זאת מחויבים. יש דברים טכניים שמחויבים בתחילת אירוע כזה. ניסים יליד דצמבר 1939, יליד בולגריה, נולד בבולגריה פרו-פשיסטית, ממש עם תחילת מלחמת העולם השנייה. הוא ומשפחתו היגרו לארץ
לארץ ישראל, למדינת ישראל, ב-1949. המשפחה, דרכה בארץ ישראל, התחילה במעברת פרדס חנה, בהמשך הגיעה לכפר הפלסטיני שגורש במלחמת 1948, אל קובבה, רחובות של היום? עד כאן אני בסדר. גבירול. 1952 המשפחה מתיישבת בראשון לציון, שם כעבור שנה ניסים מתחיל את דרכו בתנועה הקומוניסטית הארץ ישראלית כשהוא מצטרף לבנקי. אמר ניסים לאחרונה, ואנחנו מציינים 102 שנים עכשיו למפלגה, לאורך ה-102 שנים האלה 60 שנים ניסים חבר מפלגה, ככה ש... מוותיקי המפלגה הקומוניסטית במדינת ישראל. חבר פעיל. לחלוטין, תמתין אלי, אתה מתפרץ לדלת פתוחה. במסגרת דרכו המאוד מאוד ארוכה, ניסים בין היתר ממלא תפקיד של חבר בוועד המרכזי של המפלגה, מזכיר מחוז תל אביב יפו, איש איגוד מקצועי, בין היתר, ואני מניח שזה יורי? גאון, על סף גאון. מקים גם משפחה גדולה, ענפה. וזאת ענת. שחלקה הגדול נמצא איתנו פה היום, 2 ילדים, 5 נכדים, נינה 1 או 2? 2. בעת כתיבת הספר הייתה 1, אז זכרת? 2 נינות. לא, נינה ונין. 2 נינים. נאיה וים. כמו שאלי אמר, חבר פעיל של המפלגה, אני יכול להגיד, ופה אני מסיים את ההקדמה. זה כדאי. מסיים את ההקדמה, ואני אגיד לך, ניסים, שברמה האישית מאוד מאוד מרגש אותי להנחות את המעמד הזה, מכמה טעמים. קודם כל, אמרתי שאתה עדיין חבר פעיל, אני יכול להגיד שאני את תהליך ההצטרפות שלי למפלגה מתחיל לאחר אחת מההרצאות שאתה העברת פה בגדה השמאלית, ככה שזה מעמד שמבחינתי הוא מאוד מאוד מיוחד. מעבר לזה אמרתי לך, כבן לסבא וסבתא בולגרים, כשקראתי את הספר שלך, המון נקודות שם מצאתי המון אפיל אליי אישית. דיברנו קודם על הנקודה בספר שאתה אומר, אמא שלך תמיד, לא תמיד, אבל לעתים בזמן ויכוחים עם אבא שלך הזכירה את זה שהיא ממוצא של אריסטוקרטי יותר, משכיל יותר, יוצאת סופיה. אצלנו במשפחה היה את אותו דבר, שכשסבא שלי היה מתעצבן על סבתא שלי, מה את מבינה? את מחסקובו בכלל. ואותי מאוד מרגש שאנחנו זוכים באמת לקיים את הערב הזה כאן איתך, ורציתי לשאול אותך איך אתה מרגיש באמת להיות פה בערב לכבוד הספר שלך, שמסכם חלק מהפעילות המאוד ארוכה שלך. וזהו, סיימתי לדבר. קודם כל תודה רבה לך, אדם אלי, שלקחת לעצמך לארגן את הערב הזה. תודה לכל החברים האחרים שהיו שותפים ליוזמה. איך אני מרגיש? אני חייב לומר, רעייתי שמחונת יכולה להעיד, היא טוענת שאני יותר מדי מתרגש וממוקד ועצבני לקראת הערב הזה. אני לא הרגשתי ככה, אבל אני אכן מתרגש. ובשבילי זה, איך לומר כבוד, זה לא מבטא את התחושות שלי, אבל הרגשה שהנה כתבנו, ו100 ספרים הדפסנו, נשארו לי בבית 3 עותקים בלבד, וקיבלתי תגובות רבות גם בכתב וגם בעל פה, שחלק מהן מאוד מאוד מרגשות. בכניסה יש טיקים, חלק מהתגובות הכתובות.
ואני רוצה להודות קודם כל למארגנים, ואני רוצה להודות קודם כל לכל אלה שהגיעו, כי זה לא דבר של מה בכך היום להגיע מאלף ואחת סיבות, גם עיסוקים אישיים, גם המצב של התגברות התחלואה, התחבורה הקשה, אנשים שבחלקם הבריאות שלהם נפגעה. אני יכול לציין שניים שאני מצטער שאינם פה והם גם הודיעו, זה איתן קלינסקי ורעייתו אתי החברה שלנו. איתן חולה ואנחנו מאחלים לו בריאות שלמה, וחברים נוספים שמפאת המצב הבריאותי שלהם לא יכלו להגיע. אז אני אכן מאוד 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 מתרגש ואני מודה. קודם כל הכבוד הוא כולו שלנו ואנחנו מודים לך שהסכמת לקיים את הערב הזה, מצטרפים לאיחולי ההחלמה לכל החולים ואנחנו מקווים שלפחות חלקם, תודות לטל ולטכנולוגיה של הגדה, יכולים להצטרף אלינו דרך הפייסבוק לייב. נעבור לספר. את הספר אתה פותח בתיאור מטבע הדברים של הילדות שלך, המשפחה שלך, תקופת החיים שבה אתה נולדת, מציאות החיים שאליה נולדת, שזה נושא גם שבהרצאות שהעברת אתה עוסק בו לא מעט, של המציאות של בולגריה הפשיסטית, של תקופה של עליית הפשיזם, עליית הנאציזם. והשאלה הראשונה באמת השנייה בעצם, שהייתי רוצה לשאול אותך היא איך הסיטואציה הזאת משפיעה על חיי המשפחה, משפיעה על עיצוב תודעה שלהם, על עיצוב התודעה שלך בגיל יחסית צעיר, אבל אני מניח שזה משהו שמאוד מרכזי בהוויה שלך מאז ועד היום. ובכלל, אם אתה יכול לתת לנו כמה נקודות, כמה אירועים, כמה דברים מרכזיים שאתה חושב עיצבו את ההוויה שלך, כי פעילות כל כך ארוכה במסגרת פוליטית בוודאי לא מתקיימת בלי תודעה והכרה פוליטית חזקה. כן, קודם כל אני רוצה לומר שמי שקרא את הספר, מי שיקרא אותו בהמשך, ישים לב בוודאי שהחלק הראשון, 2/3 ממנו, מוקדשים לעניינים המשפחתיים שלנו. הסיבה לכך היא שכל העניין של כתיבת הספר צמח מזה שזה כבר שנים לא מעטות, בני משפחה, ילדים, נכדים, גיס, גיסה, פונים, חתן ואשת בני, פונים אלינו ומבקשים, אנחנו נפגשים מדי פעם, שומעים חלק מהסיפורים שלכם, תכתבו. ואנחנו אמרנו כן, נכתוב. ולא כתבנו. קנו לנו מכשיר הקלטה, טוב אתם לא כותבים, אז תקליטו. ונתנו לנו מכשיר הקלטה והוא היה במגירה. הגיעה הקורונה, ואז רגע, תתחילו לקלוט שבאופן טבעי אתם פה בתוקף זמניות, כן? אז הקורונה הדגישה את זה, ואז גם הקורונה, מה שנקרא, סגרה אותנו לשעות רבות בבית, והחלטנו שנינו, שמחון את רעייתי ואני, לכתוב, כל אחד כתב ספר משלו בשיתוף פעולה. אז קודם כל אני אחזור לעניין המשפחה, אבל היות והשאלה הייתה עניין של העיצוב של התודעה, אבל הספר בחלקו הארי מוקדש לבני המשפחה באופן הרחב, לבני המשפחה, מה שנקרא המשפחה שלנו האוהבת, מה? כן, המשפחה שזה הילדים, הנכדים וכדומה, ובני הזוג שלהם. ותוך כדי כך אני מתאר גם אירועים של החיים, אבל האירועים של החיים, כאשר אני כותב על המשפחה,
בהכרח אני מזכיר גם את הפעילות הפוליטית שלנו, שלי ושל רעייתי שמחונת, מגיל מאוד מאוד צעיר, לאורך כל הדרך. ולקראת סיום ההתעסקות בעניינים המשפחתיים, באיזשהו מקום אני אומר לעצמי, רגע, הרי אי אפשר לסיים את זה ככה, בלי לתת מה שנקרא קצת יותר תשומת לב לדברים הערכיים, לדברים הרעיוניים, לדברים היסודיים שבגינם אני פעיל במשך תקופה. עכשיו מה למעשה ייצב את התודעה ואת דרך החיים שלי, את הפעילות שלי? קודם כל אני נולד במציאות של תחילת מלחמת העולם השנייה. אני בגיל 3.5 כאשר המלחמה פורצת, אבל זה מיד מכניס אותי, אפילו כילד כזה קטן, מכניס אותי כאיש נרדף. כלומר, אני כבר, יש עוצר ויש את הטלאי, ויש פשיסט בולגרי שיושב על המדרכה ואוכל לחם, אדם עני, לחם ופרסה, לוף, כן? אוכל, קרישה, אוכל על המדרכה, אבל קיבל שטיפת מוח פשיסטית, והיו ארגונים פשיסטים, ואני עובר על ידו והוא הופך את העיניים שלו ועושה לי ככה, ילד בן 3.5 או 4, ולהפחיד את היהודי הזה, כן? אני את הדברים האלה חש. אני חש את בני המשפחה שלי, שחלק מהם הם קומוניסטים מאורגנים, כמו דודתי הרופאה, שהיא מתגייסת לעזרת הפרטיזנים, תקראו את זה בספר, אבל מדי פעם היא נכנסת אלינו הביתה, מתלחשת עם אבי, ואחר כך נכנס מישהו שהסתבר שהוא היה פרטיזן גיבור, להסתתר אצלנו בבית במשך הלילה. ואז אתה נולד לדבר הזה, ואתה בהמשך החיים שלך אתה מתחיל להקשיב בתוך הבית, כאשר אבי במקור היה ציוני, מכביסט, אבל עם עליית הפשיזם מצטרף בהשקפותיו להשקפות הקומוניסטיות, האנטי-פשיסטיות. אמי הייתה קשורה עם קומוניסטים כבר בתור תלמידה בתיכון ובנעורים שלה. ואז הדיון הפוליטי בתוך הבית הוא חלק מזה. וחלק מזה זה שפתאום הדוד שלי נאסר ואמור להיות מובל לחבל התלייה, כי הוא רצה להצטרף לפרטיזנים, ואתם תקראו את כל ההרפתקאות שלו וכדומה, ואתה חי את כל העניין הזה, ואז כל הנושא של המאבק האנטי-פשיסטי, מקומה של ברית המועצות, של צבא האדום וכדומה, כבר בתור ילד אתה חש את זה, וודאי תקף אחרי המלחמה. הדבר השני זה ההגירה לארץ. עכשיו ההגירה לארץ מתחילה עם שפל היום מבחינה כלכלית, מבחינה בריאותית. בתוך המעברה אני ואחותי שרה חולים בדלקת קרום המוח ובטיפוס, ואנחנו מאושפזים ברמב"ם על סף מוות. ואחרי זה, כשאנחנו יוצאים מזה בקושי, אחותי הולכת לעליית הנוער ומתחנכת שם, אבל אנחנו עוברים לאותו כפר, קובייבה, כפר יפה, עשיר בפרדסים, במטעים, בתים יפים. בצידו אתה רואה גם את החלוקה המעמדית של אלה שחיו שם. הכפר עשיר, אבל בצידו יש מסילות רכבת, שיש שאריות של פחונים, שיעני אוהלים, שאריות של כלי אוכל בתוכם. אלה היו מה שנקרא פועלים חקלאיים, שכירים,
שעבדו במטעים והפרדסים היפים האלה, תמורת פרוטות בוודאי, אצל בעלי הקרקעות, בעלי המטעים הפלסטינים. אבל אתה פוגש את הנכבה, אתה פוגש אותה באופן חי. אתה פוגש פתאום שבלילות מגיעים גמלים שאוכלים מגדרות הצברים. סברס. זה מאכל של... מי הגמלים האלה? אתה פוגש מישהו שמוביל אותם. ומסתבר שזה מישהו שגורש מהכפר, אבל עדיין מסתובב עם הגמלים. ומנסה לבדוק אם הוא יכול איכשהו לחזור. ומתחילות להתעורר השאלות. וההורים שלי, כמו חלק ניכר מהעלייה מבולגריה, מצטרפים למפלגה הקומוניסטית כחברים או כאוהדים. ושוב פעם, החלק הפוליטי שדן במציאות בארץ, כבר לא האנטי-פשיזם, אלא המציאות בארץ, כפי שישנו. וגם הערכה הגדולה מאוד שישנה כלפי ברית המועצות, שהיא המשחררת את העמים מהנאציזם, מהמלחמה וכדומה. כל אלה מגבשים תודעה. ואחר כך מגיע בשלב מסוים, כשאנחנו עוברים לראשון, מגיע החברות לבנקי. והחברות בבנק היא לא רק מבחינה פוליטית, היא הופכת להיות לאיזושהי מסגרת שמעניקה הרבה מאוד בתחום שחסר, וזה גם חברתי, גם תרבותי, כי בנקי עסקה גם הופכת אותך בהמשך למדריך שמקבל הדרכה, פתאום מתרחבים לך מושגים של חינוך, של הדרכה, של ארגון, ויש לך מסגרות שפתאום אתה פוגש ערבים, פלסטינים, אתה נפגש איתם, הם אנשים חיים, זה לא משהו שהם רק בממשל הצבאים שאתה מתחיל ללמוד אותו. והחברות בבנקי יוצרת גם חברות ויוצרת היכרויות עם אנשים שמאוד מאוד משפיעים על המשך הדרך שלך. אני יכול לספר למשל, העורכת, אתה תפסיק אותי אם אני יותר מדי... אני יכול להפסיק אותך. כשאני מגיע ליפו ב-1957, המדריכה הראשונה שמקבלת אותי, פוגשת אותי, זאת מרים גרה, שהיא גם העורכת של הספר הזה, מרים גרה אלגזי. אישיות פשוט, אני זוכר רק את המימיקה שלה, אני לא זוכר מה היא אמרה לי, אבל אני זוכר את המימיקה שלה, איך נאמר, את האנושיות שנשפכת ממנה כלפיך, את העניין שהיא מגלה, את צורת הדיבור אליך. אחר כך אותה מרים גרה ב-1956, עוד לפני שהגענו לראשון, עוד לפני שהגענו ליפו, מגיעה לראשון, היות וערב מלחמת 56, מה שנקרא מבצע סיני, המפלגה חשה שהיא עומדת בפני מצב שעומדים להוציא אותה מחוץ לחוק. אז מגיעה מרים גרה, פוגשת את חברי בנקי, מתחילה להסביר את המצב. זאת אישה ניצולת שואה שעברה, כדאי לקרוא את תולדותיה, אבל מתחילה להסביר לנו, לחברי בנקי, אנחנו נרדפים, אנחנו צריכים להתגונן ולשמור על המהות שלנו, ונותנת הנחיות איך אנחנו נתחלק לקבוצות קטנות וכדומה וכדומה, דברים שהיו תואמים את התקופה ההיא, אני לא חושב שזה שייך לכאן. ועוד שני דברים, אני מסיים. הדבר הנוסף שעיצב אותי, אנחנו במשטר הזה הקפיטליסטי, עם התודעה שלנו כקומוניסטים, נמצאים הרבה פעמים
מעמד של סתירות עם הערכים שלנו והמוסר שלנו ביחס לדברים שאנחנו עושים. כי אנחנו חייבים להתקיים ואנחנו מתקיימים, אבל תוך כדי הקיום אנחנו פתאום, דוגמה, כולנו פתאום מוצאים את עצמנו שאנחנו מושקעים בבורסה, שזה דבר מנוגד לחלוטין להשקפה כפי שישנה. כולנו פתאום נמצאים במצב שאנחנו חייבים להיות כחלק מהשיטה של ניצול עובדים, של מעמדות. ואז אני, ברגע שמגיע שלב מסוים, אני כבר מגיל צעיר מאוד עובד כל מיני דברים, נניח אחרי הצהריים, במכולת וכו', אבל כאשר צריך להתחיל לעבוד באופן מסודר. אני אומר לאבא שלי, אני לא רוצה ללכת לעבוד, אני לא רוצה שינצלו אותי, אני לא הולך לעבוד. החלטה מצוינת. כן, כן. אז, והלכתי לעבוד. ומהר מאוד, כבר בתקופה של בנקי, הפכתי להיות פעיל איגוד מקצועי, הקמתי במקום העבודה הראשון ועד עובדים של נערים, אבל בהמשך כבר פעיל איגוד מקצועי במקום עבודה גדול וכדומה. זה הופך כבר את התיאוריה של המאבק המעמדי, הופך לעשייה יומיומית. דבר דומה קורה עם רעייתי, עם שמחונת, שהיא הופכת להיות גם כן במקום העבודה שלה בחברת הביטוח מגדל למנהיגה של ועד עובדים, ומנהלים מאבקים, מנהלים שביתות, מתמודדים מול ניסיון לזרוק אותך, לפטר אותך וכדומה. זה גם כן חלק מאותו. והדבר האחרון זה לנוכח חוסר ההשכלה הפורמלית. עצם העיסוק בנושאים שהזכרתי, עצם החברות במסגרת של בנקי ושל המפלגה אחר כך, עבורי, ואני חושב עבור חברים רבים אחרים, נגיד בתקופה הזו, זה היה כלי עצום שמה שנקרא תרם להשכלה שלנו ותרם לרצון שלנו וליכולת שלנו, מה שנקרא להשכיל בכוחות עצמנו, להרחיב את האופקים. וזה, כל הדברים האלה ביחד הם אלה שלטעמי עיצבו הן את התודעה והן את אורח החיים והפעילות. סליחה אם הארכתי, אבל... אנחנו לשם כך התכנסנו. יש לך. כן, דרך אגב, אני מציע שאף אחד לא יתאפק, אני ככה מציע, אדם, שלא יתאפק, שלא נעשה מזה איזושהי ישיבה פורמלית של סניף או משהו כזה. הנה, סער שאל איך הגענו למפלגה. זהו, בשמחה, שאלות, רק מיקרופון, חברים. אני אחזור על השאלה של סער, והאמת זה מתחבר למשהו שרציתי לשאול אותך. באמת סער שואל, מה הייתה תחילת הדרך שלך בבנקי? אני אשאל אותך שאלה מעבר לזה. אתה מתאר את החוויה בקובבה של להיחשף בפעם הראשונה לנכבה לראות בפעם הראשונה את הפליטות הפלסטינית ואת המפגשים ראשונים שמתחילים באזור שם. כשצריך לציין, כל הדברים האלה מתרחשים תחת עינו הפקוחה של השב"כ, והפעילות הקומוניסטית שם היא לצנינים בעיני השב"כ, ואנחנו יודעים שיש פה... אנחנו יודעים שהיה שם באמת מעקב אחרי הפעילות הקומוניסטית, ואתה מתאר שב-57 גם מרים גרה והמדריכים בבנקי מכינים אתכם לזה שיש פה, שאתם לא נכנסים לצופים, אתם נכנסים פה לתוך מסגרת שהיא מסגרת פוליטית מאוד מאוד מוגדרת, שיש בה סכנות, שיש בה סיכונים, בתור ילד עם תודעה, ילד עם הכרה, אבל עדיין ילד. איך באמת כשאתה נכנס לבנקי, איך מתרחש התהליך הזה, ומה המצב הנפשי שלך כשאתה ניגש אליו, כשאתה נכנס פה למשהו שכמו ששר אריק איינשטיין, נכנס פה לצרה ואין יציאה.
קודם כל, סער, אני נולדתי בבית קומוניסטי. זאת אומרת, איך אני מגיע למפלגה, איך אני מגיע לבנקי, נולדתי בבית קומוניסטי. כבר בגיל 11, כשאנחנו בקובייבה, יוצאים העיתונים המפלגתיים, שאז היו גם בשפה הבולגרית, וגם בעברית, וגם ביידיש. היו. וביום רביעי יוצא העיתונות, היה עיתון יומי, היה כל העם, אבל אני מדבר על העיתונות בשפות הזרות, ואפשר לקחת אותו מרחובות, ממרכז העיר רחובות, אצל חבר שיש לו סנדלריה. איך מגיעים לרחובות? אבי, כשהתחיל לעבוד בקובייבה, התחיל לעבוד בתוך פרדס. לא היה לו מושג, אבל נתנו לו עגלה של פרדס, כן, 2 גלגלים ועיצובים, חמור, וזה היה הרכב שהוא איתו נסע בבוקר לפרדס ועבד איתו. בערב הוא היה מחזיר אותו, ואני עם החמור והעגלה הזאת, קודם כל הייתי מאוד שמח לקבל את הרכב הצמוד, והייתי מתחיל לטייל בתוך הכפר, להכיר אותו, להכיר את הסביבה, לגנוב קצת אבטיחים, קצת מלונים במקום שהיה, וכל מיני דברים מהסוג הזה. וביום רביעי, מה? כן, זהו. יש כאלה שממשיכים. בקיצור, ביום רביעי אבא שלי חוזר מהעבודה, ובאופן קבוע אומר, קח את הרכב הצמוד, סע לרחוב, הרחוב הראשי ברחוב הזה, הרצל, מספר זה וזה, שם תפגוש את שמלי, אחד המנהיגים של המפלגה הבולגרים, ובסנדלריה הזו ייתנו לך חבילה, תביא אותה. אבי ואמי היו חלק מתא מפלגתי של 7 משפחות קומוניסטיות בתוך הכפר הזה, שדרך אגב כולם גורשו, כשהוא הפך להיות לכפר שיתופי הם גורשו. אז ככה אני מגיע. עכשיו, האם הרדיפות שישנם לאורך כל הדרך מבטיחות את זה שאני נשאר קומוניסט? לא. יש הרבה ילדים של קומוניסטים שהרדיפות האלה, האיומים האלה וכדומה, זה לא פשוט לחיות איתם. וחלק מהם, הם לא ממשיכים את הדרך. הם לא יכולים, גם אם נניח תודעית בשלב מסוים, הם כן מאמינים לפחות בחלק מהרעיונות והתמודדות, ויש סיבות נוספות אחר כך, המשברים שהיו הוועידה 20 והכישלון של הניסיון לבנות סוציאליזם וכדומה, אבל אני אומר שוב פעם, מול הלחצים זה לא מובטח, אבל אני לא יכול להסביר בדיוק איך, אבל כנראה שגם בגלל המסגרות והאנשים שפגשתי כמדריכים, וגם בגלל הנסיבות שבהם יכולתי מה שנקרא להתנגד לרדיפה, והתנגדות לרדיפה והתמודדות איתה לפעמים מחזקת אותך, ומה שנקרא אתה מתחיל להגיע לשלב, אותו שלב שאומרים ולא לפחד ולא לפחד כלל. אני לא אומר לא לפחד כלל, לא לפחד כלל, אבל מכשירים אותך להתגבר על הפחדים ועל האיומים. נוסף לדברים נוספים שקורים, שיש בהם הישגים וכדומה. אני משהו לא עניתי לשאלה. אני חושב שאני... מספיק, טוב. נגעת עכשיו בדברים שלך בנקודה מאוד מאוד כאובה, אבל נקודה שהיא בעיניי מאוד מאוד מעניינת ומאוד מאוד חשובה. אתה מתאר בספר שלך את המדריך הראשון שלך בבנקי, את אליק ולרשטיין. לא, אלי ויינשטיין. אלי ויינשטיין, סליחה. כן. ואתה מתאר את זה שבעקבות מה שציינת, מה שהזכרת הרגע, הנאום הסודי של חושצ'ב בוועידה ה-20 של המפלגה הסובייטית, הנאום שמוקיע את פולחן האישיות ואת פשעי סטלין, הוא עוזב את המפלגה.
הנאום ה-20, אני מניח לבני דורך, הוא אירוע שהוא אירוע מכונן, אירוע מעצב, שאנחנו יודעים, והמדריך שלך הוא דוגמה אחת של הרבה אנשים שהשבר בעקבות הוועידה ה-20, קוראים לזה שעוזבים את התנועה הקומוניסטית. איך אני חי עם זה? איך אתה חי עם זה? איך הייתה התגובה בבנקי באותה תקופה? הרי זה מעגלים עדיין מאוד קטנים שכולם מכירים את כולם. מה היו חילופי הדעות? מה היו השיחות? איך התמודדתם עם הנושא הזה? וכן, איך ממשיכים אחרי הנושא הזה, שהוא כל כך רעידת אדמה בעולם הקומוניסטי? מה היו השיקולים שמובילים אותך להישאר בתנועה, למרות השבר? אני חייב לומר שזאת שאלה מאוד מורכבת, והיא אולי ראוי להתמודד איתה במסגרת הרבה יותר רחבה מאשר בערב כזה. אבל באופן כללי אומר הקליטה, ההבנה לעומק והכרה בעובדות לצד ההכרה והידיעה והערכה הגדולה להישגים הגדולים של המהפכה הסובייטית, מהפכת 1917, לצד ההכרה והערכה הגדולה לדברים מאוד מוחשיים שקרו בברית המועצות וארצות אחרות לטובת העמים, המעמדות המוחלשים וכדומה, השכלה, עבודה, מערכת בריאות, דברים גדולים שקרו, התקדמות טכנולוגית וכדומה וכדומה, שאין לזלזל בהם ויש לראות בהם הישגים היסטוריים חשובים ביותר. אבל לצד זה אני לפחות יכול להעיד על עצמי, תהליך הקליטה של מהות הסטיות, מהות העיוותים של הרעיונות של הסוציאליזם, מהות הפשעים שהתחוללו במהלך יישום המהפכה הזאת. התהליך הקליטה הוא לא בא בבת אחת. הוא תהליך שלהפנים אותו לקח לנו ולא רק לנו, לחלק ניכר מהתנועה הקומוניסטית בעולם והסוציאליסטית בעולם, לקח לנו שנים. וחלק לא הפנים עד היום, כן? לא הפנים עד היום. זאת אומרת, זה נושא מורכב, כאשר אם אני יכול לתאר אותו ברמה של, הייתי אומר, הפסיכולוגיה החברתית שמאחורי זה, זה תמיד ניצבת השאלה, רגע, המציאות שאני חי בה עכשיו, ההתמודדות שלי עם הניצול הקפיטליסטי, עם הגזענות, עם המלחמות, עם האיומים על עצם הקיום האנושי בגלל הנשק הגרעיני ובגלל ההרס של הסביבה, הופכת את האלטרנטיבה הקפיטליסטית לכזו שאני יכול לומר, זה מה שנותר לי לבחור? לא. לכן אחד הסיבות שהייתי אומר היכולת שלנו להפנים ולקלוט בגדול היא ההתמודדות העכשווית בשאלות שאנחנו עסוקים בהן גם היום במהלך היום שלנו, עם השאלות המאוד מאוד מהותיות, וככה צריכים לכן מפלגות קומוניסטיות להתנהג, לא רק לעשות את התוכנית של המהפכה, אלא התמודדות של הדברים שאנשים חיים אותם, וסיוע מהותי לגיבוש קבוצות של מהפכנים
בקרב מעמד העובדים, בקרב הנאבקים נגד הגזענות והמלחמה וכדומה. אז אלי ויינשטיין עוזב, והיו עוד רבים שעזבו, אבל היו אחרים שהצטרפו. מעניין הוא שבתקופה הזו היה גם הצטרפות די המונית של ציבור יהודי לתוך המפלגה. שוב פעם, על הרקע של ההתמודדות עם המציאות כפי שישנה. עכשיו לא צריך לשכוח שלנוכח התנאים כפי שהיו שם, ממשיך להתקיים האימפריאליזם. ממשיך להתקיים השרידים של הקולוניאליזם. ממשיך להתקיים המאבק נגד הקולוניאליזם והשחרור הלאומי בצורה רחבה. והכל זה עומד מול שני גושים שיש לזה משמעות. לכן כל זה ביחד, אני שוב פעם, אני מרחיב יותר מדי, ראוי יש פה מישהי שמאירה, היא המבקרת הקבועה, הייתה ונשארה עד עכשיו. אבל זה ככה בחיי זוגיות, שלא תשלו את עצמכם שזה אחרת. זהו, אני חושב פחות או יותר שיכולתי לענות. דרך אגב, אלי ויינשטיין היה גם כן דבר מדהים. הוא בא ממשפחה, האבא שלו היה מנהל הדואר בראשון לציון. בשנות ה-50 מנהל הדואר, זה היה חתיכת תפקיד. הדואר היה דואר, לא כמו היום. היה דואר. והוא גם שימש. לא דואר אלקטרוני. לא שלא אלקטרוני, אני מדבר על הדואר הרגיל, כפי שהוא נראה אצלנו, איזה שירותים אנחנו מקבלים ממנו. אז הוא היה, עכשיו המשפחה שלו הייתה עמידה, היה לו בית, והוא היה מגדל דבורים במקצוע, קברן. אז הוא היה בשבילנו איש מרתק, גם המקצוע שלו היה מרתק, יש בו היבטים חברתיים, והוא שיתף אותנו. היה אדם מדהים, היה פותח כוורות עם סיגריה, מוציא חלה, שובר חתיכות, נותן לנו, ואחר כך הוא גומר עם זה וכל זה, ועושה ככה. מוריד את העוקצים, וכל הזמן הוא היה טיפה נפוח, אבל הוא כבר היה, איך נאמר, מחוסן במידה גדולה. לא, הוא כבר נפטר. חיפשתי אותו. שנייה, דוידי רצה... ניסים. רגע. זה לא עובד. עובד. אוקיי, לעמוד לטובת המצלמות. ניסים, פעם הייתה לי שיחה עם אפרים קצב, זכרו צדיק לברכה, אני חייב להגיד. כן. ועסקנו קצת בהיסטוריה של המפלגה. הוא זרק משהו כזה כמו הפילוג ב-65, לא היה נחוץ. לא היה נחוץ הפילוג ב-65, והוא התרחש מעל ראשינו. הוא היה אז לא מנהיג מפלגה, אלא הוא היה פעיל מן השורה. ושאלתי אותו, למה לא היה נחוץ? למה הוא באמת התקיים? למה הוא קרה? הוא לא ממש רצה להיכנס לפרטים. אז אני אמשיך את אותה שאלה ששאלתי אותו, והוא לא ממש רצה לענות, או לא יכול היה לענות. אתה, אני מניח, היית פחות או יותר באותו גיל שלו, ב-65, פחות או יותר. שנה פה, שנה שם. אני הייתי חלק מהמאבק באותה תקופה, הייתי כבר... ולכן אני שואל אותך, הפילוג ב-65 היה נחוץ? ידעת משהו על מה שמתבשל? זה לא טעות אולי של ההנהגות של אותה תקופה? שאני אענה? כן. אפרים בספר מוקדש קטע את עמדתי, לא, אני אומר שוב פעם, אז אני בדיוק, כן, קודם כל אפרים קצב גם כן איש מדהים, מנהיג מדהים, הוא היה יושב ראש ועד הטכנאים בטבע והיה מנהיג ארצי גם בארגון של זהו. חבר
הוא מתחיל במעברה, גם כן בונה את עצמו בכוחות עצמו, גם מבחינת השכלה, גם מבחינת... חבר מאוד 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 אהוב עליי. ליוויתי אותו במחלתו, היה לו פיתח סרטן במוח, ליוויתי אותו תקופה עד לימים האחרונים שלו, והאמת היא שאחרי זה אני בעצמי הייתי חצי חולה. אבל אדם שמאוד מאוד עבדנו ביחד, שיתפנו בכל זה. מה שהוא אמר, אכן גם בספר אני נותן לזה ביטוי לא במילים האלה. קודם כל הוויכוח שאותו עורר סנה ואנשיו, סנה ויאיר צבן בהנהגה. הוויכוח היה ויכוח מהותי. הוא היה ויכוח של ניסיון להכניס את הלאומנות שמשתמשת בביטויים ובמעשים פוליטיים, מדיניים של מנהיגים ערביים בארצות שונות שמופיעים נגד קיומה של מדינת ישראל, להפוך את זה לדבר העיקרי שאיתו אנחנו מתמודדים, ולא לראות בזה דווקא סיוע למעשים שקורים יום יום תקופה ארוכה אצל כל הממשלות, מעשים שהמהות שלהם הייתה תוקפנות, כיבושים וסיוע פעיל לאימפריאליזם באזור. כולל, וזה קורה תקף אחרי מה שהייתה המלחמה ב-56 ודברים נוספים בהמשך. לכן הוויכוח היה מהותי, אבל אלה שניהלו אותו מצד הלאומנים, דרך אגב לא צריך להוכיח שהמטרה שלהם הייתה לאומנית, חזרה לציונות. הם אחרי שפירקו את המפלגה ולקחו את השם של המפלגה במשך מספר שנים, אחרי מלחמת ששת הימים, 67, תמכו במלחמה, תמכו בכיבוש, פירקו את המפלגה שלהם. פירקו את המפלגה שהייתה אמורה להיות המפלגה הקומוניסטית שתגרוף את התמיכה של הציבור היהודי. היא לא גרפה כי היה לאומנים יותר גדולים מהם, לא היה צריך אותם. אבל הוויכוח איתם, שהם היו אנשים מוכשרים בצורה בלתי רגילה, יאיר צבן היה אחד המדריכים האהובים עליי, היה מרתק מבחינת היכולת שלו, סנה היה מרתק, הוא היה מרתק, ציבורים גדולים מאוד היו ממלאים אולמות בשביל לשמוע את הנאומים שלו. לעומתם ההנהגה שלנו שניתחה נכון וניסחה נכון את ההתמודדות. ההנהגה שלנו חסרה את הכישרונות האלה, חסרה את יחסי האנוש. ולכן אפשר לראות הייתי אומר בכישרון אחר, בתבונה אחרת וכדומה, חלק עצום של החברים היהודים שהלכו עם סנה וגם עם המזכ"ל, מיקוניס, שהוא לא בא עם סנה, כן? עם יאיר צבן, חלק עצום מהם חברים שהם חברים קומוניסטים שורשיים, עם עבר ועם ניסיון, וחלקם חזרו למפלגה אחר כך. אבל חלק גדול, שהוא לא היה כזה, הייתי אומר, בסיסי, כל המהלך הזה יש אותם, והם או שהלכו אל הלאומנות, או שאמרו הפוליטיקה לא בשבילי. אז כך שבניתוח של הפילוג לא מספיק רק להראות את ההבדלים ואת הצדק, אלא ישנו גם, מלבד האידיאולוגיה והפוליטיקה, ישנו גם הכישרון להתמודד עם ההיבט החברי, האנושי וכדומה. זהו,
לא צריך גם לזכור שאנחנו מדברים על תקופה שהארגון הפנימי של הקומוניסטים, של המפלגה, הארגון הפנימי נשא אופי שהוא עתק מברית המועצות וכדומה, שהיה בו הרבה דברים שאפשר היה לוותר עליהם מבחינת הקשיחות ודברים דומים אלה. הייתי רוצה, אדם, אם אפשר, היות והספר ברובו מוקדש למשפחה, אולי כמה מילים להתייחס אליהם. אבל היו חברים שרצו לשאול. כן. טוב, כפי שאמרתי כבר בהתחלה, והיו כאלה שלא, הספר נכתב במקור למשפחה. ואני רוצה לומר שבאופן כללי יש בתוך המשפחה שלנו מעטים שמזדהים איתי באופן מלא. למען האמת היום אין אף אחד מבני המשפחה שמזדהה איתי באופן מלא באידיאולוגיה, בפוליטיקה ובעשייה המפלגתית שלי. יש כאלה שמזדהים חלקית ויש כאלה שמתנגדים לחלוטין. האם זה יוצר מתחים והחרמות או דברים מהסוג הזה? לא. יש במשפחה אצלנו הערכה מאוד גבוהה אחד כלפי השני, ואני גם זוכה, אני אישית זוכה להערכה מאוד גדולה מצד הילדים, מצד הנכדים שלי וכדומה, והערכה היא לא באה מהשמיים, היא באה מדברים מעשיים, אבל כדי ככה קצת לשבור את הכובד של הדיון שלנו, אני רוצה לתת לכם ביטוי להערכה כפי שקיבלתי אותה כאשר חגגנו 70 שנה, יובל ה-70 שלי. ניסים, אני יכול לנצל את הזמן הזה כדי בהקשר של המשפחה לשאול אותך שאלה? אתה תסלח לי, נמרוד, שאני משתלט לך על התור, פשוט באותו עניין. נמצאת איתנו שמחה, אשתך, שאתה מתאר בספר שנפגשתם למעשה בבנקי. איך זה משפיע על המערכת יחסים? אמרת איתך כל כך הרבה שנים, אני מאחל לעצמי שאשתי תסבול אותי כמות כזאת של שנים. העובדה ששניכם מגיעים מרקע פוליטי מפלגתי מסוים, של פעילות מסוימת באותה מפלגה, שהיא מכירה את הקשיים, את האתגרים, דרך אגב, יכול להיות שזו שאלה שאני בכלל צריך להפנות אלייך, אליי. זה משהו שלדעתך תרם למערכת יחסים, הקשה על המערכת יחסים? את רוצה להתייחס? קודם כל,
זה קרה בגלל ששנינו היינו בבנקי, א'. דבר שני, זה קרה כי זה קורה. אתם ודאי יודעים, זה קורה, ואין ספק שהחברות בבנקי יצרה גם מסגרת, גם ערכים משותפים, וגם קבלה יותר פשוטה, זאת אומרת, לא היה איזה שהם דברים שהיה קשה לקבל. לגבי זוגיות, כמו כל זוגיות, ללא קשר לבנקי או לא לבנקי, זה באופן טבעי שבזוגיות יש מדי פעם דברים שהם מעוררים אי הסכמות, שיש דעות שונות, שיש משברים אפילו מסוימים וכדומה. הדבר שאני יכול לציין זה היכולת שלנו לא רק לבנות את רוב הזמן שהוא תענוג, אלא גם כשיש משהו כזה שהוא משבר, חצי משבר או משהו כזה, לדעת למצוא מה שנקרא להעביר את הכעס וללכת צעד קדימה, לנסות לחפש מה הגורם כדי לא לחזור עליו וכדומה, ולהתמודד. אני חושב שאחד הדברים שכן מחזיק את הזוגיות במיוחד שלנו, כקשור לחברות בבנקי ומפלגה, זה העובדה שאנחנו הצבנו לעצמנו ערכים שמונים מאיתנו, לא קיימים, זאת אומרת, סוג של עימותים פנים משפחתיים שהם די אופייניים בהרבה מאוד משפחות, מהסוג של רכילות, מהסוג של מריבות על רכוש, מהסוג של התמודדות כוחנית בענייני כסף. והדבר החשוב ביותר שחונכנו לערכים וניסינו לממש אותם, שהאהבה במהותה קיימת מכמה דברים שאתה חייב לטפח אותם. אז ישנה משיכה הדדית, הגופנית, אבל יש עניין שנקרא הכבוד ההדדי, הכבוד ההדדי השוויוני. ואם אתה לא משלב את שני הדברים האלה ביחד, זוגיות הרי קשה מאוד לקיים אותה, ואנחנו הקפדנו לקיים את זה כפי שזה. דבר נוסף, אני חושב שלזוגיות שלנו תרמה הרבה מאוד, תרמו הילדים שלנו והנכדים שלנו. הם תרמו, לא רק אנחנו תרמנו להם. אנחנו למשל נהיינו סבתא וסבא, אני בגיל 45, שמחונת בגיל 44. להיות סבתא וסבא בגיל כזה, יש איזה מה שנקרא יכולות עצומות להתחבר על הנכדים. וכל אחד מהם זכה מאיתנו לתשומת לב מיוחדת, שזה טיולים ובילויים וכדומה, וגם בדברים ערכיים, לא לדבר על הבישולים ועל המפגשים שהקפדנו שיהיו המפגשים המשפחתיים, אבל גם למשל אם יזדמן נכד אצלנו ורוצים להשתמש בטלוויזיה, לא היה דבר כזה שפתחנו את הטלוויזיה, שמנו להם תוכנית ילדים ואנחנו הלכנו לעיסוקנו, לא היה דבר כזה. דאגנו למשל שיהיה לנו דברים שאנחנו רוצים לתת להם. כל הנכדים ללא יוצא מן הכלל ראו את הסיפור. מה? אבל אני מספר מה שיש לי להגיד. אני אמרתי לך שיכול להיות שאת השאלה אני צריך להפנות אלייך. כל הנכדים שלנו ראו את הסיפור שלא נגמר.
יש לנו נכדות שבילדותם היו מסורות למחול. אז דאגנו שיהיה לנו וידאו של מחול. מחול מקצועי או של סיפור מחול וכדומה וכדומה. המשפחה שלנו מכורה לים. מכורה לים, הנין שלנו החדש שמו ים. כולם מכורים לים, ללא יוצא מן הכלל. ובין היתר מכורים גם לשחייה, גם לשייט, גם למחלות ים, והרבה מאוד דייג עם נכדים. אז הנכדים אחר כך התחילו להחזיר לנו. החזירו לנו, הם כתבו לנו, הם נתנו ביטוי להערכה שלהם כלפינו. הם אמרו גם למה מעריכים אותם. כתבו סיפורים עלינו. כן? כל זה הופך את הזוגיות לעוד יותר אדוקה. כי יש מה שנקרא מין מחויבות הדדית. אתה הופך להיות למופת. לעתים, נאמר, לעתים, אתה מוכן? יאללה. אז בואו ננצל את ההזדמנות ונראה דוגמה. טוב, חשוב לציין שמאז המשפחה עוד התרחבה. כן. אוקיי, לחברים זוהר ונמרוד היו שאלות? אתה... השאלה שלי מאוד קצרה, מתי ולמה הורדת את השפה? טוב, זה לא היה קשור לסטלין, וזה לא היה קשור גם לא לעמיר פרץ.
זה היה קשור שהייתה תופעה משונה. שערותיי עדיין היו די שחורות, אבל השפם חצי לבן חצי שחור. ואז אמרתי די. הורדתי את השפם והסתבר שאין לי שפה תחתונה. מי שמגדל שפם זו הסכנה. קחו את העליונה. זהו. כמה זמן יש לנו עוד בכלל? יש פה כדורגל. ניסים, רציתי לשאול, הקשיים הפוליטיים להיות קומוניסט בשנות ה-50, ה-60, ה-70, גם היום זה לא קל, אבל אז החברה הייתה יותר קטנה והיה יותר... רגע, לא הבנתי מי שואל, עוד הפעם, תחזור. זוהר, אני. כן, זוהר, עכשיו אני... מה השאלה? שאלתי על הרדיפה הפוליטית שהיה פה בשנות ה-50, ה-60 וה-70 של חברי מפלגה, ואיך... כן. אני יכול לספר לך מהניסיון האישי. אבי התקשה לקבל עבודה בלשכת העבודה. קומוניסט מוקרם. כפי שסיפרתי, בבחירות ב-1952 נדמה לי, מקבלת מקי בכפר שאנחנו נמצאים, 40 משפחות, מקבלת את מחצית הקולות. כמה חודשים אחרי זה מגיע נציג של הסוכנות, מקימים מושב שיתופי למרגלות הכפר הזה, זה כפר הנגיד. אבא בונה שם כבר את הבתים בתור פועל בניין. מגיע הנציג של הסוכנות והוא אומר לפי תקנון אספה כללית, לפי תקנון הבתים המשותפים, כל משפחה שצריכה להצטרף לכפר שיתופי, מושב שיתופי, צריכה לקבל את האישור של האספה הכללית. דמוקרטיה. ואני מציע שהשבע המשפחות הקומוניסטיות הידועות לא יתקבלו. והוא מנמק. מי אמר את זה? נציג של הסוכנות. הסוכנות מלווה. מי בעד? מי נגד? 7 משפחות המגורשות היחידות שמתנגדות שהם לא יתקבלו. מחצית תומכות, וכל היתר שהצביעו לקומוניסטים נמנעים, לא מצביעים. וככה מגורשים. זו דוגמה אחת. דוגמה שנייה זה בית ספר חקלאי שאני לומד, שנה אחת. מקימים שם קבוצת בנקי בתוך הבית ספר החקלאי, נחלת ידועה, מיהודה, 7 חברים. הכל 7, כן? ואני תלמיד גרוע, השפה לא שפה, ויש לי ולאחותי בגבעת בננר מורה משותף, ישראל אלר, ציוני חזק, ואני משתדל, בסדר, אבל לא לקבל בלתי מספיק, אבל לפחות לקבל טוב בעברית, בלשון וכדומה. דרך אגב, עד היום, אם לא הייתה שמחונת, הספר הזה היה יוצא מלא שגיאות, כתיב. ואז אני מקבל ציונים גרועים, ואני מרגיש שהם גרועים יותר ממה שאני גרוע. ואז באחד המבחנים אני מעתיק מילה במילה את המבחן על יד תלמיד שהיה על ידי. הוא קיבל 70, אני קיבלתי בלתי מספיק.
וניגש אליו לברר וכל זה, אז הוא אומר לי, תראה, מי שלא ציוני לא ידע עברית לעולם. לא שהוא ישתדל איכשהו לקדם אותי או משהו כזה, אבל... ואז מתקיים ברור באיזושהי מחלקה במשרד הפנים על עצם הקיום של קבוצת בנקי, ושני תלמידים, אחד שהוא תלמיד מעולה, חיים פסח, הוא פעם כתב בהארץ דרך אגב, חיים פסח ואנוכי מגורשים, הוא תלמיד מעולה, ההורים שלו לא קומוניסט, שנינו גורשנו. ורדיפות באלקטרה, כפי שפוטרתי, יושב ראש ועד עובדים של אגף המעליות, כאשר הדבר נעשה בין ההנהלה לבין המועצת הפועלים של תל אביב. הם מתאמים ביניהם, והפיטורים מתחוללים ביום פתיחת מלחמת ששת הימים. תקראו את זה בספר. זה דוגמאות לרדיפות. עכשיו, זה הרדיפות של קומוניסטים בקרב היהודים. הרדיפות של קומוניסטים בקרב החברה הפלסטינית הישראלית בזמן הממשל הצבאי ואחריו הם 1000 מונים יותר חמורות. אבל אנחנו, למשל אבי כקומוניסט, נקרא כמה פעמים לחקירות בשב"כ, כן? בתקופה ההיא של השנים האלה. ויש עוד, כן. כן. אני חייב לספר לכם קצת על בולגריה. אז אחרי זה, רק אני אגיד, הייתי שמח אם היית יכול לספר, היית מזכיר המחוז, נכון? במשך תקופה משמעותית. והייתי שמח אם, שנות ה-80 או ה-90, אני טרם קראתי את הספר. ב-84 אני מזכיר, עד 84, בשלב מסוים אני מחליף את תמר כמזכירת סניף בת ים, אני מחליף אותה והופך להיות מזכיר סניף בת ים. שמחונת הייתה המזכירה הארגונית, כן. ואז אני מחליף אותה ב-84, היא הופכת להיות עורכת של עיתון, היה עיתון רעיוני של המפלגה, ומהר מאוד אחרי זה גם נבחרת לכנסת. ב-84 פונים אליי, קח את המחוז. ואז אני עוזב מקום עבודה מאוד מבוסס, עם משכורת מאוד גבוהה ותנאים מאוד גבוהים. השכר שלי למעשה בתור פונקציונר במפלגה כמזכיר מחוז יורד לרמה של 35% בערך, 35% זה מה שהיה לי במקום העבודה שאני עוזב. הילדים כבר לא היו בבית, ושמחונת לא שמחה מזה, אפילו כעסה שזה נעשה לא בתאום עימה. ואז אני הופך להיות מזכיר מחוז, ואני מבקש מסשה, שהוא היה המזכיר הארגוני של הוועד המרכזי, כן, סשה חינין, מבקש ממנו, הירידה של השכר היא בלתי אפשרית, זאת אומרת, מבחינת אתה חי באיזושהי רמה שאתה, אז מה לעשות? אני מבקש יום אחד בשבוע להיות משוחרר מהעבודה כפונקציונר במפלגה. מקום העבודה הקודם רוצה שאני אמשיך לטפל בדברים מסוימים, בעיקר בלקוחות, קבלנים שהזמינו מעליות. ואז אני מקבל את זה, ואז השכר שלי, בוא נאמר, בצורה כזו יורד רק ב-30%. יום אחד בשבוע, זהו, וזו תקופה, אבל אני אמרתי את זה באספת הסניף בשבוע שעבר שהייתה כאן. עם כל הכבוד לתקופה שאני ריכזתי את המחוז וכדומה, לגבי הסניף, הסניף כפי שהוא היום של המפלגה בתל אביב, לטעמי הוא עובר אחת התקופות היותר מוצלחות, הייתי קורא לו אפילו מפוארות שלו, ויש לו הישגים
שעוברים את ההישגים שהיה סניף טיפה יותר גדול לפני זה, כן? אבל באספת הסניף השנתית פה השתתפו 50 חברים והתקבלו 20 חברות וחברים חדשים למפלגה, שלא לדבר על היקף הפעילות שישנה וכדומה. אז מבחינה זו אני אומר, עם כל הכבוד שאני אעריך את עצמי, החברים שהיום מנהיגים את הסניף והם לא פונקציונליים, עושים עבודה, לא רוצה להשתמש במילה קודש, אבל עבודה עם מסירות עצומה שצריך להעריך אותם. קצת על בולגריה ונסיים. יש לי שאלה שאני רוצה לשאול אותך בהמשך לשאלה של נמרוד, בהמשך לדברים שאתה אומר עכשיו. בתור מי שבאמת היה מזכיר מחוז ובתור מי שחבר במפלגה תקופה כל כך ארוכה, איך היית מתאר את האיחוד של סניף תל אביב בהשוואה לסניפים אחרים במחוז, אם בכלל, מבחינת המקום שלו, מבחינת החשיבות שלו? בתקופה שאני, הסניף התל אביבי היה גם אז מרכזי והחשוב ביותר. יחד עם זה צריך לומר שבתקופה ההיא היו סניפים במחוז, התקיים סניף בבת ים, סניף ביפו, סניף ברמת גן, הסניף ברמלה היה כמו שהוא היום פחות או יותר. לא, היה לפני הפילוג. תרשה לי, כי אני מבין שאנחנו צריכים עוד מעט לפנות, אני חייב... יש לנו עדיין זמן, אבל כן, מכיוון שאתה... אני... בשמחה שתדבר על בולגריה. יש לי שאלה ספציפית על בולגריה. בבקשה. אתה מתאר באמת בספר שלך את הנושא של החשיבות של בולגריה ואת הרקע הבולגרי ואת הסוג של דואליות בתחושה הלאומית. לא השתמשתי בלאומית אף פעם. לא, אבל את התחושה של הדואליות הזאת. ואתה מתאר את הביקורים בבולגריה, ובאמת רציתי לשאול אותך בתור מי שהיה לפני, אחרי ותוך כדי. איך מבחינתך החוויה של כישלון הניסיון לבניית הסוציאליזם בבולגריה, איך אתה רואה אותו, איך הוא משפיע עליך, איך אתה מנתח את הלקחים ממנו, וכל דבר נוסף שתרצה להגיד בנושא בולגריה. אתה מכוון אותי שוב פעם לניתוח הפוליטי, שזה חלק מאוד מאוד עצוב. זה חלק מאוד מאוד עצוב של המציאות בבולגריה כרגע. בספר אני כותב על זה, ואני דווקא רוצה לחלוק איתכם, ואני עושה את זה בספר, על התחושה שלי, אם אני אשאל מה הזהות שלי ביחס למולדת, כן? עכשיו צריך לזכור, אני מגיע לארץ בגיל 9.5. כאשר בגלל התנאים של אחרי המלחמה וכדומה, אני לומד שם בסך הכל 1.5 שנה, שחלק גדול ממנה אני גם חולני מאוד. ובאופן טבעי אתה יכול לחשוב שאתה מנותק מההוויה של החברה הבולגרית. אבל הדבר המוזר הוא שברגע שהתחלתי לחזור לבולגריה, פתאום גיליתי שכאילו משהו ספוג בי מההוויה הזו, אפילו באותם השנים הקצרות. ההתחברות לשפה, למרות שלא שלטתי בה כראוי. ההתחברות למוזיקה, למימיקה של האנשים, לתנועת הגוף האופיינית. מה? למאכלים, לרקיע, כן? אז מבחינה זו, כשהם ישאלו אותי לגבי זהות מולדת, אז אני אומר, יש לי מקום לזהות לשתי מולדתות. ולא בהיבט של המיתוסים הלאומנים כפי שהם מנסים לטעת בנו. אני מדבר בהיבט
של התחושה של הקרבה האמיתית שלך אל החברה, אל המנהגים מסוימים וכדומה וכדומה. לא שגם במולדת הזו וגם במולדת הזו אין דברים שאני סולד מהם ואני שונא אותם ואני לא מוכן להתחבר עליהם, כן? אבל אני מדבר בגדול מבחינת ההיקף של התרבות שבאה לידי ביטוי. עכשיו, למה זה מתבטא? מתבטא במוזיקה למשל. כשאתה שומע מוזיקה עממית, ריקודים העממיים. מתבטא ביחסי הפתיחות והטוף לב הזה של קבלת האחר, אירוח שלו וקרבה אליו. זאת אומרת, כמעט ואין מחיצות כאלה, כאילו זו חברה שנמנעת ממחיצות ביחסים בין אנשים. זה מתבטא, אני מתאר בספר, אבל לפני זה אני רוצה לספר לכם. גם בארץ, יש לכם עוד כוח להקשיב לי כל כך הרבה? כן. גם בארץ ישנו, כפי שזה מצטייר אצל רבים, יוצאי בולגריה קמצנים. לא שמעתם? אז תשמעו, זה מאוד מקובל לומר את זה, ויש בזה חלק מהאמת. אבל בבולגריה בכלל מתוארים כקמצנים, ויש בזה חלק מהאמת. לא מדבר כרגע על הסיבות, אבל הבולגרים מצאו דרך, במקום שכולנו נראה קמצנים, בהיסטוריה שלהם מצאו דרך והצביעו על עיר אחת, קוראים לה גברובו, זאת עיר הקמצנים. ותושבי גברובו אמרו, רגע, קיבלנו תואר, בואו נעשה מזה זהב. איך? הקימו מוזיאון הומור, שהנושא המרכזי שלו זה הקמצנות. הסמל שלו זה חתול חתוך זנב. למה? כי תושבי גברובו נוהגים לחטוף את זנב החתולים. למה? בחורף, כשמחממים, כשרוצים להוציא או להכניס את החתול, שהדלת תיסגר יותר מהר. זה הסמל של המוזיאון, דרך אגב, ובמוזיאון הזה, אתם רואים, אני שותה מהכוס הזו. מה זה הכוס הזו? תושבי גברובו הם מארחים מצוינים. מגיע להם זוג חברים, מה תשתו? תה. בבקשה. אחד לך. באחד הביקורים הארוכים שלי התיידדתי עם בן אדם מקומי שהוא איכשהו קרוב של מישהי שהיא קרובה של ידיד של אבא של שמחה. בקיצור, זה סיפור ארוך, אתם תקראו בספר. אבל יום אחד הוא אומר לי, נסענו איתו הרבה עם הרכב שלו, הוא כבר לא עבד גם כן. יום אחד הוא אומר לי, בוא, אנחנו נוסעים לחבר שלי סשו. מי זה חבר שלך? לא, סשו זה רופא צבאי בדימוס. הוא נשלח על ידי המועצה המקומית של העיר הזו, הסנובגרד, שהיא שולטת על עוד 24 יישובים בסביבה. הוא נשלח בתפקיד להיות ראש המועצה. מועצה אין, אבל הוא ראש, כי בכפר הזה, כפר יפהפה, נשארו כולו 70 תושבים,
וכולם בני 70 ומעלה. כל האחרים עזבו. ושלחו אותו לטפל באנשים האלה שנשארו שם. הכפר נמצא בערים במקום מאוד מאוד גבוה ויפה, וכפר יפה ובתים יפים. הגענו לסשו, הוא חובב סקודה, סקודה אחת מפורקת לחלוטין והוא משפץ אותה. סקודה שנייה איתה הוא נוסע מדי פעם לעיר להביא קצת תרופות, קצת קמח, קצת משהו להביא לזקנים. התמקם במבנה של המועצה שהוא ריק, אבל הוא התמקם בהול. מיטה מתקפלת, מכשיר קשר, וככה הוא קיבל אותנו יופי. דבר הראשון שהוא רצה זה למכור לנו, אתם זה לא כסף בשבילכם, את הבית ספר, אין מה לעשות עם הבית ספר. בית ספר גדול, חצר גדולה, קחו את זה, תעשו מזה מלון אקולוגי, תפתחו את התיירות, כולו $5,000. ואז אמרתי לעצמי, מזל שרעייתי שמחונת לא איתי, היא חובבת נדל"ן. אמרתי לו, לא, תודה. ואז ישבנו לפטפט עניינים, מגיע טלפון, לא טלפון, מגיעה זקנה אחת אל סשו, האיש שלה במצב לא טוב, תבוא תעזור, הוא נוסע, חוזר, באוקי טוקי, מזמן נוירולוג, הנוירולוג מגיע מהר מאוד, מטפל, אחר כך אכלנו קצת, שתינו קצת, טיילנו קצת, הנוירולוג, דוקטור סטוטירוב קוראים לו, התרשם מאוד מהמפגש איתי ומזמין אותי ואת החבר ביום ראשון הקרוב לבית הכפרי שלו. הוא גר בסנובגרד אבל יש לו בית כפרי לסופי השבוע. אני ראיתי שאתה לא אוכל בשר, יהיה לך דג על האש. אנחנו מגיעים ביום ראשון, הגחלים כבר היו מתחממים, והיה 2 תושבים מהכפר, מסגרים, שעשו איזושהי עבודת תיקונים, גמרו את עבודת התיקונים, ערכו את השולחן, ישבנו, היה דג, טעים, היה שפע של אוכל שאתה יכול להתפוצץ, וכפי שהוא הבטיח היה, הוא אומר, אני רקיע לא שותה, אני יודע שיין אדום טוב ללב, הוא נפטר ממחלת לב לא מזמן. לא שאתה מספיק. רגע, יש לי פה קצת יין. וגמרנו לאכול, אנחנו לשתות, קצת מסוחררים. 2 המסגרים התחילו לשיר. והשירה שלהם, שירת ערים כזו, בולגרית, משתפחת, ויש להם קולות. מסתבר שיש מקהלה, והם הסולנים, והם שרים, וטושו, החבר שלי שאיתו אנחנו נוסעים, מצטרף אליהם, ושלושם שרים, וגם אני לא יודע את השיר, לא יודע את המילים, אבל שרתי. עד שכולנו היינו כבר אדומים משירה ומיין, וסוף סוף נפרדים, אבל 2 המסגרים, הזמרים, לא, אתם לא הולכים. אחד אומר, אתם באים עכשיו אלינו. זה כבר אחרי הצהריים, עוד מעט לפנות ערב. תבואו אלינו, תשתו קפה. טוב, עולים אליהם לשתות קפה. קפה, האישה מגישה קפה, אבל היא שמעה שאני אוהב רקיע תוצרת בית. אני מאוד אוהב רקיע שעושים אותה בבית. רקיע עושים קליפות הענבים אחרי שסחטו אותם. גרפה, מה שנקרא. אבל גרפה בולגרית, לא משהו אחר. בקיצור, שתינו קפה, אבל נתנו לנו לטעום גם את הגרפה. ואחר כך טושו, אני לא יודע איך בדיוק, אבל הביא אותנו לסנובגרד ונשארנו בחיים. אחר כך הוא מספר קמצנים, את מבינה? אם אתם רוצים עוד סיפורים על בולגריה, זה יהיה בפעם הבאה. ואני חושב שאפשר להסתפק בזה, נכון?
ניסים, המון תודה. מכיוון שטל עוד מעט מגרש אותנו מפה באלימות, אז אנחנו נחסוך ממנו את זה. ואנחנו מודים לך מאוד, ומאחלים לך עוד הרבה שנים ארוכות, שמחות, בריאות, פעילות. ולשמחונת אנחנו מאחלים הרבה כוח. וחברים, תכתבו, כל מה שאתם רואים את הספר הזה, זה עשייה עצמית במחשב. למדנו ביחד לעשות את זה תוך כדי עבודה. נשלח קובץ PDF לדפוס. כל ספר כזה, חלק מכל הספרים לא מכרתי אף אחד, אבל כל ספר כזה עלה פחות מ-20 שקלים. תכתבו. זה לא סיפור גדול להוציא ספר. זה סיפור לכתוב. תודה רבה.